המשט מספק בינתיים רק מלחמה תקשורתית שמתנהלת בעיקר ברשתות החברתיות, ויש ישראלים שלוקחים את ההסברה לידיים. איתי ורד התלווה לאנשים עם מחשב נייד והרבה שכל. מספיקה לחיצה אחת על הדגל באייפד כדי לקבל באפליקציה הפלסטינית כל מידע אפשרי על המשט לעזה. כמה אפליקציות שעוסקות בהסברה יש לישראל? אני לא עשיתי עם זה מחקר מדוקדק, מהמחקר המהיר שעשיתי אין. הממשלה לא יכולה להתמודד כראוי. יש מערך הסברה שלם, אבל הוא לא מספיק מהיר, הוא לא מספיק מבין את הטכנולוגיה, והוא לא מספיק מחובר לאנשים. כמו בתחומים אחרים, גם כשמדובר בהסברה, כשהמדינה לא בדיוק מתפקדת, מגיעים המתנדבים. יש פה מלחמה תקשורתית, אוקיי? וכל אזרח, כל משתמש במחשב, הוא סוג של חייל. מצוידים בלפטופים ובאייפונים, הקימו לפני שבוע חמ"ל מיוחד לקראת המשט. זירות הקרב שלהם, פייסבוק וטוויטר. הנשק, ציוצים. הנה המילות מפתח, וזה פשוט... מה המילות מפתח שלך? פלוטילה, פלוטילה 2 ועזה. כל טוויט ברשת... כל טוויט בטוויטר? מגיע לפה. הם מגיבים לכל ציוץ, מפנים לסרטים ביוטיוב ושולחים תמונות כמו אלה. השוק בעזה עם מוצרי מזון טריים שסותרות את מה שמפיצים שונאי ישראל ברשת. המטרה, להגיע לכל אחד, בכל פינה בעולם, בכל שפה. הבלוקוס בלתי חוקי, עניתי לו שהבלוקוס כן חוקי. וממש רואים מישהו שהוא היה מתנדנד, לא מתנדנד, הפיץ בקלות תשובות שהן כביכול נגד ישראל, ואז הוא משנה את דעתו, כי הוא מבין, הוא רואה סרטון של היועץ המשפטי, הוא רואה סרטון של ספינה לפני זה שנתפסה עם המון נשק. הוא ילך ומספר למישהו אחר, אז הוא מספר והוא מספר והוא מספר והוא מספר. היום באינטרנט אז הכל עובר לכולם. המרכז הבינתחומי תרם את החדר וכולם כאן מתנדבים. הם מדגישים שאין להם כל שיוך פוליטי. השאיפות זה לבנות משהו הרבה יותר גדול מזה. כאן רוצים להמשיך ולהפעיל את החמ"ל גם אחרי המשט ואפילו להתרחב. כי כמו ששמנו לב בזמן האחרון, מהפכות במזרח התיכון מתחילות בפייסבוק. יפה.